איזה טעות. אפשר להתחרט? יד שמאל אדום. אני? לא יודע, מי שבא. אתה קרוב מדי אליי. אני לא יודע אם מותר לך לגעת בצבעים אחרים, כאילו, סתם ככה. מה זאת אומרת? יד, מה זה? אין לי, הרגע שהיא גדולה, מה, אני לא יכול... נו, מה גם זה? הרגע שלך גדולה, אני רוצה לראות לך שם את זה על זה. יד שמאל כחול. רגל שמאל כחול. זה יגע שמאל. אז בבקשה. מה אתה עושה? אני אגיד לך מה אני רוצה לעשות. נו. אני אתה רוצה לשים את היד פה? אני רוצה להעביר את כל הגוף. בסיבוב כאילו? סבבה. רגע, סבבה. לא, אל תיגע בי. אני חייב. אוקיי. אני אוהב להיות חכם. זהו. יפה מאוד, כל הכבוד. סבבה. חכה, אחרי זה הוא צריך להגיע לירוק. רגל שמאל ירוק. אין בעיה. רגל שמאל ירוק. מה רגל שמאל ירוק? זה אישה. בכל מקרה, הרבה יותר קל להגיע לירוק מהפוזיציה הזאת מאשר אם יד ימין מאשר צהוב. הייתי מסביב ליד שלי. יד ימין צהוב. יד ימין צהוב. יד ימין צהוב. אני חייב בסדר. לזוז, אני יכול להישאר. לא, אתה חייב לזוז. שים אחד... פה, פה, יש לך צהוב פה. לא עושים אני כבר. רוצה לסבך אתכם אבל. אז שתסבך. אל תבוא לפה. אתה תקום, תשים את היד. מותר לך לקום ולשים את היד רחוק. מותר לך. יד יד ימין ימין, כחול. ימין. יד ימין כחול. לא, יד ימין. טוב, זה מה שאמר לך. מה? עכשיו, זה השמאל שלי. אני מסתכל על השעון, אני לא מסתכל על זה. אני לא חושב שהוא זה, מה? עכשיו הבא, יד ימין כחול. יד ימין כחול? יד ימין כחול. וואי. סמק! למה לא? אפשר להביא לו את זה ככה. לא, זה לא. יד שמאל צהוב. יד שמאל צהוב. עכשיו אני צריך להגיע עד לשם, נו באמת, זה ממש מגזימים פה. נו. תקשיב, זה לא קל לי. יד ימין ירוק. מה אתה ג'פות? רגל ימין ירוק. יאללה, רגל ימין, ליאון. אני לא להירגע מה קורה פה? נראה לי... איזה מתח. או פה או פה. אחד מהשתיים, יש לך רק שתי ירוקים. אני רוצה שתעמוד ותתאמן ליד. זיין אותו, אתה חייב לזיין אותו תחת. אני יכול מעליו. אתה יכול מעליו. בפוזיציה, העיקר שיהיה לך... אתה חייב לשים ירוק פה. רגל ימין צהוב. בצד השני. ארז, אייל. מה? רגל ימין צהוב. יאללה, רגל ימין השתחררת. צהוב? רגל ימין צהוב. יש! אני לא השתחררתי. הוא מחרבן. וואי, איזה חריץ יש לך על האיסטר. רגע, מה הבא? רגע. רגל שמאל צהוב. אוי, זה לא קל, זה לא קל. אני צריך בן אותך. בן זונה, תוציא את זה. תוציא את זה. תוציא את זה. רגע, עכשיו תור מי? תוציא את זה. רגע, אני לא בטוח שאפשר להשתמש בדבר הזה. פלקסון אוף הביץ', תוציא את זה. רגע, אל תשחק. תור מי עכשיו? ובווידאו הכל, מה אתה חושב? זה בווידאו. גדול. רגע, אני אוציא לו. נו, יאללה, רגל, מה זה, רגל ימין ירוק. רגל ימין ירוק? זה אני. מי אחריי? תשב עליו. רגל שמאל צהוב. מה? לא פה. אתה. זה לא כזה גמיש. גם אני לא. יד שמאל צהוב. תורמי. אני כבר צהוב. רגע, ואם אין לי עוד צהוב, אם אין לי צהוב אחר. לא, עכשיו תורי. אם אין עוד צהובים, אז צריך לסובב עוד פעם. יוסי, תסובב. תורך. לא, תסובב עוד פעם. נו. זה לא קל, באמת, תדעו לכם. קשה. רגל שמאל כחול. מה? אתה אתה צוחק, נכון? יש לך כחול, אני אקרא לך אותו. שפינית מפה. זו פה, תזוז, אני לא יכול. אני לא יכול! רגל שמאל כחול. של מי עכשיו? זה לא קל. זה ארז עכשיו? אתה לא מבין, הבן זונה משחק רק עם יד אחד ויד אחד. רגל שמאל כחול. גם אני? כן. ג'יזוס, אין מצב. למה? יש לך כאן אחד פנוי. יד ימין ירוק. רגע, תמתין. רגע. רגע, תורי יד ימין איפה הכחול? עוד. איך? יד ימין ירוק? יד ימין כחול. אין כחול, צובב עוד פעם, הלאה. מה זה? מה זה הכחול הזה? הוא נוגע. יד ימין ירוק. של מי? תורמי עכשיו. נראה. מה, לא יכולתם ממשהו? רגל שמאל כחול. רגע. רגל שמאל כחול. אין לך, הלאה. שוב.
אני יכול לעשות ככה? אני עם התחת אליכם. נו, עוד פעם. רגל ימין כחול. אין כחול. אין כחול, הלאה. רגל ימין ירוק. הרגל שלי! רגל ימין ירוק. הרגל שלי, אני נופל! השולחן! מה אתם עושים? יאללה, תצח. אני לא יודע, קודם כל תוציא את הרגל מהביצים שלי. נו, אני לא מבין מה כולם עושים. אירן, מה עשית? לא יודע, דחפו, עזבתי, מה אני לא מבין מה כולם מתסכלים, זה לא משחק כזה קשה. עוד פעם, תעשה את זה עוד פעם, יאללה, עוד פעם. כל המעל ישראל מצהוב לכחול, זה לא מה? זה אתה ימניאק, אתה מצ'פר אותך, זה לא פייר, זה לא פייר. די, זה לא פייר, זה לא משחק פיירי, זה לא הגיוני. יוסי, אתה מרמה. יוסי, אתה מרמה. יאללה, יאללה. טוב, עכשיו זה, אז ארז אומר שזה קל. ארז מתחיל. כן, ארז, אתה מתחיל.